היום אני אלמד אתכם איך להכין שייק תפוח תות. השייק הזה בעל מרקם קצפתי מפנק ובטעם חמצמץ מתקתק. עבור הכנת השייק נצטרך תפוח ירוק, תפוח גרנד סמית, נקלף אותו ונחתוך אותו לקוביות גדולות. נצטרך להוסיף גם בסביבות 10 תותים, אפשר להשתמש בתותים קפואים או בתותים טריים, מה שזמין ונגיש לכם באותו רגע. נוסיף גם כוס מים ומיץ סחוט טרי מלימון שלם. נוסיף גם חצי כפית אבקת קינמון ו2 כפות דבש. במידה ואתם טבעונים, אתם יכולים לשים סילן במקום דבש. ועכשיו נטחן את הכל טוב טוב בבלנדר. לאחר שסיימנו לטחון את כל הפירות, נוסיף 1.5 כף של זרעי צ'יה ונטחן אותם בבלנדר במשך כמה שניות בודדות. ועכשיו נעביר לכוס. הכמויות שבמתכון מספיקות לכוס אחת גבוהה או ל2 כוסות בינוניות. תהנו!